שלו. פרשת וישב, הנושא העיקרי של הפרשה זה יוסף הצדיק. יוסף היה הבן ה-11 של יעקב אבינו, כמעט הבן הכי קטן. ויוסף והאחים שלו בכלל לא אהבו אותו בלשון המעטה, שיקרו לאבא שלהם שחיה טרפה אותו והביאו אותו לחבורת ישמעאלים במצרים, ואז הוא נמכר לעבדות אצל פוטיפר, אחרי זה הגיע לכלא, ובסופו של דבר, בסוף מפתיע מאוד, הוא נהפך להיות המשנה למלך, משנה למלך מצרים, משנה לפרו, האיש מספר 2 באימפריה הכי גדולה בעולם בתקופה האלה. המסע הזה של יוסף הוא בעצם מה שעובר כל יהודי. השלב הראשון זה הנשמה של היהודי נמצאת למעלה, בשמיים. יוסף היה הבן הכי אהוב על אבא שלו, יעקב. אבא שלו למד איתו, הוא תפר לו כתונת פסים, שגם אחרי זה האחים שלו החליבו אותה בדם, בשביל לשקר על אבא שלהם, יעקב, שחיירה טרפה אותו, וזה הדם שנספג על הכתונת. הוא היה הבן הכי אהוב אצל אבא שלו. זה המצב של הנשמה בשמיים, הקדוש ברוך הוא קרובה לקדוש ברוך הוא קרובה לשכינה, חיים תותים. אחרי זה, הוא מגיע לשפל המדרגה. מגיע למצרים, הוא אצל פוטיפה, אחרי זה מגיע לכלא. והנשמה היא יורדת לעולם הזה הגשמי. הנשמה לא רוצה את זה, הנשמה רוצה להישאר שם למעלה עם הקדוש ברוך הוא, עם כל הרוחניות. טוב לו שם. אבל הנשמה יורדת לעולם הזה, לעולם הגשמי, לעולם הפיזי, לעולם המלוכלך, ככה הרבה גשמיות. ורע לה. אבל אחרי זה מגיע השלב השלישי. מה אנחנו רואים? יוסף הצדיק יוצא מהכלא ונהפך להיות זה שמנהל את כל הממלכה. זה שתחת המלך פרעה, המשנה למלך, הוא האיש מספר 2 באימפריית מצרים. כשהנשמה היא מתלבשת מתוך הגוף ולא טוב לה, עולם גשמי, עולם פיזי, לא רוצה. אבל כשאנחנו מרדירים את הקדושה פה בעולם הזה ומקיימים מצוות ולומדים את התורה, אז נהיים משנה למלך מצרים. הכל נהיה טוב יותר, אפילו איך שהיה מקודם, כי יש כאן את הקדושה פה בעולם רשמי. בעזרת השם שנלמד מיוסף הצדיק, ללמוד את התורה ולקיים את המצוות ולהשכין את הקדושה פה בעולם הרשמי הזה, עולם העשייה, ובעזרת השם שנזכה לגאולה האמיתית והשלמה בקרוב ממש. שבת שלום.